את קלה ונשבת נקבלה לך דודי לקראת קלה ונשבת נקבלה מועדים לשמחה לכל מי שמפגנים לעצמם שתי דקות בערב שבת חול המועד. נדבר זריז, אנחנו יוצאים. מה יוצאים? לאן? לטיול, שררת שחול המועד היום? נשארו עוד שנייה שבת, זה לא באמת חול המועד. הזמן של הטיולים מתחיל ביום ראשון. טוב, ככה. בהגדה של פסח אנחנו שואלים, מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? מה הגדה של פסח? צבי, ליל הסדר נגמר. בסדר, אבל אין לי על מה לדבר. אין פרשת שבוע. אז אני אומר מה שאמרתי בליל הסדר. אז תשמור את זה לשנה הבאה, אתה לא יכול, כבר אין ליל הסדר. אז על מה אני אדבר? זה לא בדיוק חול המועד, וליל הסדר כבר היה. מה בכלל עושים בשבת חול המועד? אני אומר, תטייל כל עוד אפשר. זהו, אני אלך. מה, שרון, לאן אתה הולך בכלל? לא יודע, אני כמו בני ישראל. הולכים, לא יודעים לאן. נלך, בדרך נראה מה יהיה. עלי גם משהו. עברנו את ליל הסדר, יצאנו לחירות, ועכשיו אנחנו הולכים במדבר. מה בני ישראל עשו בזמן הזה, אחרי שהם יצאו בחיפזון? אולי בימים האלה הם התחילו להפנים שהם באמת יצאו לחירות. אנחנו אמנם בשבת חול המועד לא הולכים לשום מקום ישורון, אבל זה הזמן שלנו להפנים שאנחנו יוצאים לדרך, שאנחנו בני חורין, שאנחנו נכנסים לספירת העומר, תהליך שבו נוכל לחולל שינוי מהותי בתוכנו, שנזכה לנשום את אוויר הגאולה ולדעת שאנחנו בני חורין. שבת שלום וחג שמח. אז אין טיול? לא, צריך להתארגן לשבת. אני הולך להפנים שאני בן חורין. מה, ישורון? מועדים לשמחה לכל מי שמפגנים לעצמם שתי דקות על הפרשה, לא על הפרשה. הפרשה? לא על הפרשה. מועדים לשמחה לכל מי שמפגנים לעצמם שתי דקות. מפגרים לעצמם? מפגרים לעצמם? הזמן של הטיול, של הטיול, אני מתחיל לשון. בסדר. תחזור מהר. בימים האלה הם התחילו להפנים שבאמת יצאו לשם. אנחנו עומדים בשבת חול המועד, לא הולכים לשום מקום ישון. אתה עושה רעש? שומעים את זה?